היי, אני אורן, סמנכ"ל האבטחה בקבוצת רויאל ישראל. אצלנו מבינים שהאבטחה היא לא רק מקצוע, אלא אחריות אישית ללקוחות שלנו. בין אם מדובר באבטחת מתקנים, קניונים, אירועים או ליווי אישי, אנחנו כאן כדי להבטיח לכם שקט נפשי. יש לנו בחברה, בין אם זה סדרנים, בין אם זה בודקים ביטחוניים, מאבטח רמה א', מאבטח מתקדם ב', קב"טים, מנהלי אזור. עם צוות מקצועי, טכנולוגיות מתקדמות והכשרות ברמה הגבוהה ביותר, אנחנו עומדים בחזית התחום ומתחייבים למתן שירות ללא פשרות. המאבטחים שלנו כל בוקר עוברים בין אם זה תדרוך על ידי קב"ט, על ידי אחמ"ש המתחם, על התנהלות באמת מול אזרחים, שהכל ייראה באמת בצורה תקינה ונעימה לעין, ללקוח, לאזרח. אנחנו בקשר שוטף עם הלקוחות שלנו, זמינים ללקוחות שלנו, לכל דבר שיצטרכו, בכל שעות היום, מהבוקר עד הלילה. בקבוצת רויאל אבטחה, הביטחון שלכם הוא המשימה שלנו. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף למשפחת הלקוחות המרוצים שלנו.